אוקיי. לא יודע איך זה אצלכם, אבל אני תמיד נזכר להזמין אוכל מסיבוס ברגע האחרון. מה שרעובן אותי זה שממיינים את זה לפי ההמלצות שלנו. מי זה מעניין? אני עוד כמה דקות נסגר את ההזמנה. אני צריך למיין את זה לפי המינימום למשלוח, ולראות מה עוד פתוח ואני יכול להזמין, כי אין לי זמן לשחק עם זה, כי אין הזמנה. אבל בסדר, סידרתי את זה, מחר אני אבוא שוב, שוב יזכר ברגע האחרון. שוב יפעיל את זה. וזה שוב יחזור להמלצות שלנו, זה שיגע אותי. אז אני פה כדי לספר לכם שיש לזה פתרון. אני פשוט יוצר סקריפט חדש. שם פה סקריפט של סיבוס, שומר אותו. ועכשיו... מה זה הכלי הזה? תכף אני אדבר על זה. ועכשיו, כמו שאתם רואים, הוא זוכר את מה שאמרתי. אוקיי, אז בואו נעשה את זה מסודר. אני שמוליק, אני עובד בוויקס, אני מפתח פרונטד. אבל אני הולך לדבר איתכם על אוטומציה, כמו שכרמל דיבר, אבל באמת בחיים שלכם, לא דברים שקשורים לעבודה. אנחנו נדבר על user scripts. מה זה בעצם user scripts? user scripts זה פשוט code JavaScript, שכולנו מכירים ואוהבים, שאתם יכולים להגדיר אותו שירוץ בתוך דף שאתם מגדירים, בכל דף שאתם נכנסים אליו, סיבוס, GitHub, מה שאתם רוצים, ויעשה שם מה שאתם רוצים. זה נותן המון כוח לעשות מה שאנחנו רוצים, לתקן את הבאגים שמפריעים לנו, לשפר את האתרים שלא עובדים טוב. כל מה שאנחנו יכולים לעשות בקליינט, אנחנו יכולים לעשות את זה, אנחנו יודעים JavaScript, אנחנו מלכי העולם. בדרך כלל זה נשמר בקבצים שהסיום שלהם זה user.js, נגיד cbusfix.user.js, אתם גוררים את זה לתוך הבראוזר אם הוא תומך בזה, והוא אומר אוקיי, אתם רוצים להתקין את הסקריפט הזה, הוא מתקין את זה, ומאז כל פעם שאתם נכנסים לסיבוס, הוא יפעיל את האתר. האייקון של הקוף זה בגלל שהדבר הזה התחיל כאקסטנשן לפיירפוקס ב-2006 שקראו לו גריז מנקי, וזה היה האייקון שלו ומשם זה התחיל ואז זה התפתח. היום יש כבר כל מיני אקסטנשנים אחרים שיודעים לנהל את זה, זה קיבל איזה שם גנרי שנקרא user script, והאקסטנשן שאני אוהב וממליץ עליו זה טמפר מנקי, יש אותו לכל הבראוזרים הסבירים, כאילו אני חושב שגם לאקספלורר ולאדג' וזה, יש אותו גם במובייל, פיירפוקס במובייל זה עובד, למרות שבמובייל זה פחות נצרח, כי במובייל אנחנו פחות גולשים בווב ויותר עם אפליקציות, אבל איפה שאנחנו גולשים בווב יש אותו והוא יודע לעשות מה שאנחנו צריכים. אבל רגע, אתם בטח שואלים, אנחנו רוצים לשנות מה שעכשיו בבראוזר מתנהג, אז יש בשביל זה בראוזר אקסטנשן, לא? אנחנו יודעים שיש לנו עד בלוק כדי לעשות פרסומות ולבדוק את האיות שלנו ולעשות אוטולוגין, למה לא לכתוב בראוזר אקסטנשן? אז קודם כל לכתוב בראוזר אקסטנשן זה אמנם הולך ונהיה קל, אז עדיין מסובך. אם אני רוצה לתקן איזה צ'ופצ'י קטן בתוך סיבוס, אני לא אתחיל עכשיו לכתוב אקסטנשן ולהתקין, אתם רואים כמה אקסטנשן כבר יש לי, כן? אז לא על כל שטות כזאת אני אכתוב אקסטנשן ויתקין אותה. זה מסובך, וחוץ מזה, כשאני כותב אקסטנשן, אז אני כותב אותה לכרום, ואם אני רוצה שזה יהיה גם על פיירפוקס, כי יש משתמשים אחרים שעובדים פיירפוקס או בספארי, אז זה לא יעבוד להם, אני אצטרך לעשות פורטינג לאקסטנשן כדי שזה יהיה בתוך ה-API של האקסטנשן של הבראוזר השני. ואם אני כותב קוד JavaScript, אז זה קוד JavaScript שעובד בכל בראוזר, אז זה הרבה יותר נוח לכתוב את זה. אז מה אני יכול לעשות עם user scripts? אז בואו ניתן לכם כמה דוגמאות לדברים שאני עשיתי. אז יש את הדוגמה הזאת של סיבוס, כן, שתיקנו את זה. אני רואה פה שיש לי גם איזה אוטולוגין לסיבוס, כשאני רוצה שהוא יתכנס אוטומטית ואני לא אצטרך כל פעם להכניס, ואם אני נכנס רגע לערוך את זה, אז אני יכול לראות שיוזר סקריפט נראה ככה. יש לו שם, יש לו איזשהו namespace שמגדיר אותו, שלא יהיה התנגשויות. הכי חשוב זה המאץ', זאת אומרת באיזה אתרים הוא יפעל, זאת אומרת הטמפרמן כי יודע לטעון את כולם, ואם אני טוען אתר שמתאים לזה, למשל אתר של סיבוס, אז הוא יודע להריץ אותו, ואת הקוד. שאיך הגעתי לקוד הזה? פשוט עשיתי פה, הסתכלתי קצת אליך עמוד בנוי, ראיתי שיש פה איזשהו סלקט עם ID וקלאס, אז אני פשוט אמרתי, אוקיי, תמצא לי את האלמנט עם ה-ID הזה, ואם מצאת והסלקט ID שלו 4, אז תשנה אותו ל-4 ותפעיל on change, וכמו שראיתם זה עובד, וכל פעם שאני נכנס לסיבוס הוא ישר ממיין לי את ה... את המסעדות לפי הסדר שאני רוצה בהם.
עוד דברים. למשל, יש כל מיני באגים מעצבנים. אני לא יודע אם אתם מכירים, יש אתר שנקרא קוויזלט, שאני עושה בו לילדים שלי כדי ללמוד להכתבות. הוא מאוד נוח, אתה יכול לכתוב פה חידונים, ואתה מגדיר מילים, למשל, מכונית, והוא כבר יודע לבד להשלים לך מכונית. אבל מה? זה מיועד למי שאין לו מקלדת עברית, אז יש לו גם מקלדת עברית. אבל זה לא נוח, יש לי מקלדת עברית, אני לא צריך את זה, זה סתם מפריע לי כמו שאני בא לי ללחוץ על מכונית, זה מפריע לי באמצע. אז אני לא רוצה, אני רוצה להעלים את זה. שוב, אין פשוט מזה. אני רוצה להכניס את זה חדש, אני קצת חיטטתי, אז אני אעשה את זה בקיצור. כן, פשוט. יש לי פה, הטמפרמנקי נותן לי איזושהי פונקציה שיש לה פרפיקס של GM, ריז מנגינג, זכר ל-API ההיסטורי, כן, שאומר add style, אני לא צריך להתחיל לחפש איך אני מוסיף style לעמוד, אני פשוט מוסיף איזשהו CSS שאני רוצה, תמצא את הקלאס הזה, תעשה לו display none, אני שומר את זה, ועכשיו, כשאני בא לפה ומרפרש את זה, ובא לפה, רגע, משהו לא עבד. נפל את הסדר הזה. אתה? אמור לעבוד. אולי קלאס השתנה? אולי, אולי הם שינו את הקלאס. נפיל את זה. זה אמור לעבוד. זה עבד עוד טיפה בבית. אני חושב שהם שינו שם את ה... שנייה? טוב, מאמינים לי. אז זה עובד. לפעמים זה קצת קשה לשחק עם זה, כשמוסיף את זה דינמית. עוד אפשרות יותר מגניבה. בגיטאב. זה ריפוזיטורי של Wix, שהוא אופן סורס, של Wix Style React, שנותן כל מיני קומפוננט בריאקט. נגיד שאני נכנס לתוך תיקייה, ואני רוצה עכשיו לחפש אם בתוך התיקייה הזאת, באחד הקבצים יש את המילה טולטיפ. אז איך אני עושה את זה? אם אני אחפש פה, אז הוא ייתן לי לחפש או בכל ריפוזיטורי או בכל גיטר, ואני רוצה רק פה. אז בעצם מי שיודע יכול לעשות פה, לכתוב src, bar, chart, ואז הוא יחפש רק שם. אבל זה לא נוח, אם זו תקיעה ארוכה ואני כל פעם צריך להקליד את זה, זה לא ממש נוח. אז אם אני אעשה סקריפט חדש, וזה לקח לי קצת לשחק עם זה, אבל הוספתי פה איזשהו משהו שאני משתמש בכל מיני API מעניינים כמו Mutation Observer, זאת אומרת, תחכה מתי שהיוזר לוחץ שם ונוסף תפריט, ואז אם זה מה שאני מחפש, אז תוסיף שם את מה שאני רוצה. אז אם עכשיו אני שומר את זה, ומקווה ומתפלל שזה יעבוד, אז ואני מרפרש עכשיו את הדבר הזה. תנקה את ה... כן, אז עכשיו כשאני בא לפה, אני בתוך התיקייה, אני עושה בר, אז הוא מרשם... אמרנו שאני מחפש טולטי, נכון? אז עכשיו נוסף לי פה מה שלא היה לי קודם, את האפשרות לחפש גם פה. לא צריך להקליד כל פעם את הפס ואת כל הפס, אלא פשוט נותן לי אפשרות. זאת אומרת, אני ראיתי שמישהו בוויקס כתב איזשהו אקסטנשן בשביל הדבר הזה, לעשות חיפוש בתוך תיקייה בגיטאב. אמרתי, למה? אני יושב רבע שעה, נכתוב איזשהו סקריפט שמוסיף את זה לפה, וזה מאוד נוח, שפעם אני צריך לחפש בתוך תיקייה, זה מחכה לי שם. עוד דוגמאות. אם אני חוזר לגיטאב. נגיד, אני רוצה, אחד האישויים, לכתוב איזה הערה. שאוסם נגיד. אבל אני רוצה גם שיהיה פה איזשהו גיף. אז עשיתי הגדרה במנוע חיפוש, לחפש בגיפי.com, ואני רוצה להוסיף את הדבר הזה. אבל אם אני אעתיק את הקישור של זה, ואלך לפה, וסתם אשים פה את הלינק, אז זה לא יעבוד, לכתוב לי לינק, אני רוצה את זה.
הדרך לעשות את זה זה לכתוב סימן קריאה, איזשהו טקסט, ואז בסוגריים, ואז זה נראה ככה הקומנט. הרבה יותר מגניב, שאני שולח למישהו קומנט בגיטו ככה. אבל כל פעם להעתיק את זה ולכתוב סוגריים רואים, סוגריים זה, זה לא נוח. אז זאת אומרת, אני רוצה לפה, פה יש קופי לינק, אני רוצה שיהיה לי פה לא רק את הלינק של הגיף, אלא גם בפורמט של מרקדאון, שאני אוכל ישר להעתיק את זה. אז שוב, אני כתבתי פה איזה גיף קצר, איזשהו סקריפט קצר, אני שומר את זה, עכשיו, אם אני מרפרש את זה, אתם יכולים לראות שנוסף לי פה גם מרקדאון לינק, אני יכול להעתיק אותו, ובנוחות, עכשיו לגיטהאב, הוא כבר יצר לי את הלינק מתוך הזה. אז שוב, זה משהו קטן כזה שעוד כמה הקלדות, אבל זה חוסך לך את הפעולה הזאת. ויש דוגמאות יותר מסובכות. סיפרתי לדניאל שנמצא פה ועובד באודיוקוד שיש את הדבר הזה, אז הוא לקח את זה ואמר, רגע, אנחנו בחילן, זה המסך שאנחנו רואים, זה הרשימה של ה... ימי העבודה שלי וכמה קבעתי בכל יום, אבל אין פה יותר מדי סיכומים ועניינים ואני רוצה עוד מידע. אז הוא עושה איזה סקריפט שמתיישב על זה וגם נותן לי סיכומים וגם הולך לטלמיס ובודק באיזה ימים קניתי בטלמיס וכמה ונותן לי סיכומים. כל הדבר הזה, שוב, הוא נכנס לחילן וישר רואים עוד כל מיני פרטים שאפשר להביא מכל מיני מקורות אחרים. תודה דניאל. ויש עוד דוגמה שנראה אחר כך. מה כל כך כיף בלכתוב סקריפטים כאלה? אז קודם כל, זה כל שמגזים לעצמנו. לא צריך לכתוב טסטים, לא צריך שזה יעשה לנו קוד ריוויו, לא צריך CI/CD, אני כותב את הסקריפט, מריץ אותו, זה עובד, סבבה, אני לא צריך לבדוק שזה רץ על IE מאיזה גרסה ישנה שאף אחד לא משתמש, או שיש איזה משתמש עם אינטרנט איטי ואני צריך לדאוג גם לו. לא, אני כותב את זה לעצמי או ליוזר אחר שביקש ממני טובה, זהו. וזה נורא נחמד פתאום לכתוב ככה. זה נותן לנו להסתכל בדום של אתרים ולראות איך הם בנויים ומה הם עושים וללמוד מהם ולקלל אותם על זה שהם לא עושים קוד טוב או כן, אבל זה נותן קצת להתנסות ולראות איך אתרים בנויים. וזה נותן לנו לחזור לוונילה JS, לכתוב JavaScript, יש לנו את הבר JavaScript. אפשר כמובן בתוך המטאטאג להגיד שאתה גם רוצה להשתמש ב-jQuery או React, אבל אם בשביל משהו פשוט, אז אתה רק משתמש ב-API הישן, document get element by, או המיוטיישן אובג'קט הזה, או נגיד להוסיף, אז יש כל מיני API'ים להוסיף אלמנטים בתוך הדום שאנחנו בדרך כלל לא משתמשים בהם, כי הפרמורק שאנחנו משתמשים בו נותן לנו לעשות את זה לבד, אנחנו לא צריכים את זה, וזה נותן לנו להשתפשף עם כל מיני פיצ'רים של JavaScript שאנחנו לא משתמשים בהם בדרך כלל. וחוץ מזה, זה סיפוק מיידי על הדבר הזה שמשהו הצפן אותך ולא עבד, והנה עכשיו תיקנת את זה ברבע שעה עבודה, וזה חסך לך את העצבים האלה, ועכשיו זה עובד כמו שאתה רוצה. אם עשיתי משהו כזה, אז אני רוצה לשתף את זה. אם יש איזה אתר שכולם משתמשים, GitHub, אני רוצה לתת את זה לאנשים אחרים, אז פעם היה אתר שנקרא userscript.org והוא הפסיק לעבוד, ויש לו שני אתרים שחיכו אותו, שכאילו החליפו אותו, ופה אני יכול, אם יש לי איזשהו אתר מספיק פופולרי, נגיד האתר הזה, אז יש המון סקריפטים שמשפרים את החוויה של יוטיוב שאני יכול למצוא שמישהו כבר עשה, ואני יכול לעלות פה לעצמי גם אם עשיתי משהו חדש. מן הסתם אתרים בעברית יהיו פחות, אבל גם להם יש דברים שמעצבנים אותי, יכול שיצבן עוד מישהו ואני אמצא את זה. האתר השני הוא דומה, ויש בו עוד פיצ'ר שיש לו גם ליבריז, זאת אומרת אם אתה כותב הרבה סקריפטים כאלה, אז יש כל מיני כלים שאנשים עשו שיכולים לעזור לך בכתיבת סקריפטים כאלה, כל מיני דברים שיותר קשורים לתשתיתיים בכתיבה של הסקריפטים. ועוד משהו שאני אוהב לשים זה גיסט של GitHub, אם אתם לא מכירים. זה פיצ'ר של GitHub, אני אפשר לך לכתוב איזשהו קובץ, לא שייך לפרויקט, לא שייך לריפוזיטורי, סתם קובץ, אבל הוא מתנהג כמו source code, יש לו גרסאות, אפשר לעשות לו comments, אבל אפשר לשלוח לינק לגרסה האחרונה, ואפשר לתת את זה למישהו. עכשיו, שימו לב שבתוך הסקריפטים שכתבתי, פה אין את זה, אבל אני יכול לכתוב update URL, נשים לינק לגיסט, ואז גם אני נותן את זה למישהו את הדבר הזה, ואני מעדכן אחרי זה את הגיסט, אז הוא מקבל גם עדכון, והטמפרמן, כי האקסטנשן מנהל את זה, פעם בכמה זמן בודק אם יש עדכונים ומעדכן את הסקריפט, אז אני יכול לתת למישהו ולתת לו update URL וזה יתעדכן אוטומטית. אז בהקשר הזה גם חשוב לשים לב שכשלוקחים סקריפט ממישהו שאתם לא מכירים,
כדאי להסתכל על הסקריפט, כי בעצם הוא מריץ את הקוד JavaScript הזה במחשב שלכם, בחשבון שלכם, ויכול לעשות כל מיני דברים שאולי לא הייתם רוצים, ואולי גם האפדייט יעדכן במשהו, אז כדאי לשים טוב טוב לב, אם זה לא סקריפט שאתם כתבתם, אלא לקחתם מישהו אחר, שזה לא עושה malicious code. ולפני שאנחנו מסיימים, אני רק רציתי להראות עוד דוגמה עם ילדים, אז יש אתר שנקרא קראנצ'זילה, שמלמד ילדים לתכנת. ויש, זה הדבר הראשוני ביותר, הוא נותן פה, לא יודע אם אתם רואים, הוא נותן פה איזה שהם הנחיות, מדבר עם הילד, אומר לו תכתוב ככה וככה וזה יעשה את זה, ויש פה כאילו ממשק אינטראקטיבי, אתה משנה וזה ישר משנה את הדבר הזה. הבעיה היחידה זה באנגלית. הילדים שלי עדיין לא מדברים כל כך טוב אנגלית. אז היום כבר יש משהו שנקרא קוד מנקי, מי שלא מכיר, מאוד נחמד. הוא לא מלמד JavaScript, הוא מלמד פייתון או משהו כזה. אבל אם אני רוצה שילמדו JavaScript, זה כתוב באנגלית. אז מה שעשיתי זה בדקתי את האתר, הסתכלתי על כל הסטרינגים שכתובים שם, עכשיו, והתחלתי לדרגם אותם. היה עוד בעיה שבאנגלית אומרים What do you think? אבל בעברית זה מה אתה חושב או מה את חושבת. זה שני סטרינגים שונים. אז ניסיתי בהתחלה למצוא איזשהו סטרינגים שמתאימים גם לבן וגם לבת, וזה לא עבד. אז מה שעשיתי, זה תרגמתי, ואפשר להחליט אם אני בן או אני בת, ולפי זה כל פעם שאני לוחץ פה היא מתקדמת ומדברת עם הילד בעברית ואומרת לו פה את יכולה, ואם אני משנה את זה לבן אתה יכול, וזה נחמד מאוד, אשמח לשתף את זה אם יהיה מישהו מעוניין. זהו, בשאלות.